שיש לה כסף, נוכל לעזור, אין כסף, לא נוכל לעזור. אשמה שהוא אשם בו החטא שהוא אשם בו פה בישראל במשפט, וזה לא הוגן. לפי דעתי, כפי שאתה אומר, יהוד נפש אחד הציל, אז זה עולם ומלואו. הייתה הרכבת המפורסמת של 430 איש לשוויץ, שהוא בעזרת קורט בכר ובהסכמת אייכמן הוא העביר, והאשמה הייתה העיקרית שהוא הכניס בו את כל משפחתו. אני שואל כל אדם ואת אותו מלכיאל גרינוולד שטבע אותו ואת המדינה ואת השופטים, אם פתאום שכחתי מי היה השופט, אם היה בנימין הלוי, נכון, עם משפחתו היפותטית, אני שואל אם משפחתו הייתה במצב כזה, אם הוא לא היה מעלה אותו על הרכבת, אני חושב שאין אדם בעולם שהיה אומר לא. לכן מה שהיה ביכולתו, לפי דעתי הוא עשה. אולי אפשר היה יותר להתאמץ, אבל זה הכל היה שאלה של כסף, ואז אני לא יודע אם היה ביכולתו. איך הצלחת לשמור על האמונה שלך אחרי כל מה שעברת? לא הבנתי עוד פעם. איך הצלחת לשמור על האמונה שלך אחרי כל מה שעברת? אני לא יודע מה את מתכוונת, על איזה אמונה. אני אומנם חובש בכיפה כאן, אבל אני חילוני מוחלט. אני חובש כיפה מפאת קדושת הקהל וקדושת המקום. אני חייתי עד גיל כמעט 18 באמונה עיוורת. התחנכתי על ברכי יהדות כל בוקר שחרית, בתפילת שחרית בבית כנסת, לא בבית, בבית כנסת. כל אחר הצהריים מנחה ומעריב, קריאת שמע לא באו חללתי מבלי לברך. אבי היה חזק ושוחט. הייתה לי אמונה עיוורת, ואני נוכחתי לדעת שהאמונה עיוורת לא רואה אפילו את האמת. ויאמר לי אותה אמונה, מה שהייתה לי אז בכלל לא. אבל אני מאמין בבני אדם, באשר הם בני אדם, כל עוד אני לא מתעצב. הגעת לארץ ואחרי גבעת חיים הלכת לצבא. הלכת לצבא אחרי גבעת חיים. קודם כל איך זה קרה, פתאום שולחים אותך לצבא, הלכת מעצמך. ושתיים, מה התחושה של איפה שהיית ופתאום להיות בצבא? תחושה הייתה גאווה גדולה שאני פליט שואה יכול,
אמריקן שמסוגל לשרת בצבא ולמלא את כל הפקודות ולהילחם בקרבות. זו הייתה גאווה שכחתי מכל הדברים האחרים, ואני חושב שכל פריט שואה, כל אותם בסבתות אחים שהיום אנחנו מדברים עליהם, כל עשרות אלפי פליטי שואה שנפלו בקרבות שאפילו את שמם אנחנו לא יודעים. הם היו גאים, ואם היו מבקשים מהם עוד פעם, היו עושים זאת. והיום אני גאה מאוד, אחד מנכדיי לשרת ביחידת כפיר, ואחד מנכדיי סרן בחיל האוויר, אחד מבניי סיים כסרן בחיל רגלים, אחד מנכדותיי סגן בחיל האוויר. אשתי שירתה בצבא, אני שירתי, בניי שירתו בצבא, נכדיי משרתים בצבא ואני גאה על זה. אני רוצה להודות. סליחה, רק רציתי להגיד עוד משהו. לא נשאלתי על זה ואני בכל זאת אומר. בזמן האחרון אני שומע ואני קורא בעיתונות על חיות אדם, על הנאצים, ותסלחו לי גם על הערבים, בוודאי שאני שומע כל הסופרלטיבים האלה של קצטניק, שהוא אמר שזו הייתה פלנטה אחרת, או נתן אלתרמן שכתב שמתהלכים בינינו אנשים מאותו מעולם ההוא, אז הם טעו. זו לא הייתה פלנטה אחרת, לצערי הרב זו הייתה האדמה הזאת, ולצערי הרב הנאצים והערבים המחבלים הם לא חיות אדם, הם בני אדם כמוך כמוני, וזה מה שמצער אותי. הם בני אדם, והם היו בני אדם, ובני אדם מעוללים את זה לבני אדם אחרים, וזה החמור ביותר בעיניי. ותודה רבה שהקשבתם, אבל תדעו לכם, אני כבר אמרתי את זה בנוכחות, ואני לא תמיד העגלה רוצה לנהוג מאשר הפרה רוצה להעניק. נעמתם לי. תודה רבה אפרים. יש לי עוד שתי הערות קצרות. א', תודה רבה לך, תודה לכולם שבאו. בעניין אמונה אני לא אוהב לחלוק עליך, אבל תן לי בשם ירמיהו לחלוק עליך. בערב הזה אנחנו מרגישים, כה אמר השם, קול ורמה נשמע, נהי וכי תמרורים, רחל מבכה על בניה, מענה להנחם על בניה כי איננה. הבכי של תמרור על אובדן 6 מיליון והסבל, נאמר בהמשך ירמיהו, הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, שיטי ליבך למסילה, דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל ערייך אלה. אתה הצלחת להפוך סליחה, למה זה היה המפתיק שלי בבת מצווה.
ברור שהתכוונתי. אתה הצלחת באמונה... קראת, לא התכוונת, קראת. אני חושב שיש לך אמונה גדולה שכולנו יכולים ללמוד, שכפי שירמיהו אומר, והפכתי אבלם לששון, וניחמתי ושימחתי מיגונם, וריוויתי נפש הכהנים וכו'. אתה הצלחת להפוך בכי של תמרור לתמרור, להמשיך איך ללכת, מלשון תמר קטן שמראה את הדרך, ויפה שזה הבר מצווה שלך. אני חושב שהאמונה שאתה מלמד היא אמונה אמיתית וקדושה מאוד מאוד. איך קוראים לירמיהו נביא הזעם, נכון? כן. אז זהו. אתה הוכחת את זה. עכשיו אני מתכבד בשם מועצת נוער שהכינו מתנה לאפרים, ומתנה מאוד מיוחדת. יש לי הערה אחת קטנה למצגת שאתם לא יכולתם לדעת, שלאפרים יש לא רק נינה אחת, יש גם 2 בדרך. לא, נינה אחת לא כתוב. לא כתוב. אמרת. יש עוד הרבה בדרך. הרבה בדרך, ואני מברך אתכם, ישמחה אלוהים כאפרים ומנשה, ואני מתכבד להזמין נערה מהשכונה שלנו, שתמסור לך מתנה, מסגרת מתנות. היא כתבה במקרה עבודה על אפרים רייכנברג, והיא תמסור לך את זה. תודה רבה לכולם, ערב טוב.